אוקיי, ועכשיו לטכנולוגיה. אפשר לממש היעלמות בצורה יחסית פרימיטיבית, אבל אם עושים את זה מספיק טוב, התוצאה תהיה די משוכללת. אם פשוט יהיה לנו מערכת שמצלמת את מה שנמצא מאחורינו, את הרקע, ואנחנו נלבש גלימה שלמעשה מתפקדת כמסך טוב, איכותי, ותוקרן עלינו התמונה שמצולמת מאחורינו. הרעיון פה ברור, נכון? זה פשוט מאוד. הרעיון, הביצוע שלו קצת פחות פשוט, כי צריך את החומר של המסך צריך להיות באמת מתאים, זה הרי גלימה, זה לא מסך שטוח. זה צריך להיראות טוב. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור קצת יותר, טיפה יותר לעומק לטכנולוגיות עצמם. ב-1967, פיזיקאי רוסי כותב מאמר תיאורטי לחלוטין, תיאורטי, על קיומם או אפשרות של קיומם של חומרים שבהם מקדם שבירת האור, index of refraction, הוא שלילי. הדבר הזה מתחיל להפוך לאפשרות של מימוש טכנולוגי עם פיתוחם של משפחה של חומרים שהם מלאכותיים לחלוטין, חומרים מהונדסים שעשויים מכל מיני אלמנטים שמורכבים מכל מיני חומרים עם מעגלים אלקטרוניים ואלמנטים מגנטיים, שילובים של קרמיקות, מתכות וכולי. אם אנחנו מכניסים מקל בתוך מים, אז רואים את המקל קצת שבור כזה, כן? או כל מיני דברים, או כל מיני השתקפויות, אבל אנחנו מכירים את התופעות האלה ונראות לנו די טבעיות, אנחנו רגילים בזה בחיי היום-יום. אז פה יש למשל הדגמה, אילו נניח הייתה ברכה עם מים רגילים, ויש למטה דג, אז בגלל התכונות של מקדם השבירה של המים, נדמה לנו שהדג נמצא קצת יותר למעלה. אם יש לנו מים, או נוזל, בעצם לא מים, נוזל אחר, אילו היה, שהוא בעצם מתח חומר כזה, שמקדם השבירה שלו הוא שלילי, אז היינו רואים את הדק כאילו צף באוויר מעל המים. אז כמו שמעתי, בסוף שנות ה-90, העסק הזה מתחיל להתחמם, חוקר בשם ג'ון פנדרי, מציע תכנון מעשי של מתח חומרים, וב-2006 קבוצת מחקר איתו, עם חוקים אחרים, באוניברסיטת דיוק בארצות הברית, מדגימה העלמה של חפץ גלילי, שעוטפים אותו במין טבעת כזאת שעשויה כאן בהגדלה, מטבעות קונצנטריות, מחומרים מיוחדים, שהם ביחד מתפקדים כמו מתח חומר כזה. זה פועל לא בתחום האור הנראה, אלא בתחום המיקרוגלים, שזה התחום שבו, שאנחנו לא רואים אותו בכלל. המיקרוגלים אלה גלים שהאורך שלהם, יש הרי לכל אור מאופיין באורך גל ותדר, אחד מתאים לשני, יש קשר בין אחד לשני, אז מיקרוגלים, אורכי הגל שלהם בסדר גודל של סנטימטרים. אוקיי? אז מכיוון שאורך הגל של המיקרוגל הוא גדול יחסית, אז יחסית קל להנדס את החומרים האלה ככה שהאינטראקציה עם גלי האור תהיה כזאת שזה יעלים אותו. ככל שמתקרבים יותר לתחום האור הנראה, אורכי הגל נעשים קטנים יותר, ואז אותו הינדוס צריך להיות בממדים יותר ויותר קטנים, שזה קשה למימוש. לכן עדיין אין לנו מין גלימת היעלמות כזאת של מתח חומר שפועלת באור הנראה, אבל מתקרבים לזה כל הזמן. זו תמונת מעבדה אמיתית שצולמה בניסוי של אוניברסיטת דיוק, שמראה שלמעשה גלי האור מהצד השני הם כמעט ולא מופרעות. זאת אומרת, מבחינת המתבונן אין שם בעצם שום דבר, אבל אני מזכיר לכם שזה לא אור נראה, אלא זה מיקרוגל. כמו שאמרתי, כל הזמן יש התקדמות. אז ב-2007 כבר הדגימו, קודם כל הייתה הדגמה אחרי המיקרוגל בתחום של התת אדום, בהמשך כבר הראו את זה באור אדום נראה. זה הדגמה מבחינה מדעית, מבחינת ניסויי מעבדה מאוד מאוד יפה, אבל מבחינת יכולת העלמה, כמו שאנחנו היינו מצפים, בסיפורים של המדע הבדיוני ובאופן מעשי, זה עוד רחוק מהמציאות, כי מה זה יכול לתת לכל היותר? זה שאם נניח, לא יודע, נעיר על משהו באור אדום, אז לא נראה אותו, אבל אם נעיר באור צהוב, אז פתאום כן נראה אותו. הכוחות המניעים את המחקר פה הם לאו דווקא, גלימת היעלמות. כי התכונות האופטיות והאינטראקציה עם הספקטרום האלקטרומגנטי של המתח חומרים מאפשרת לעשות כל מיני דברים מועילים אחרים שלא קשורים דווקא לגלימת היעלמות, והם חשובים כשלעצמם, וזה חלק גדול ממה שדוחף את המחקר בתחום הזה. וזה למשל מה שנקרא סופרלנס, עדשות על. מה שאולי עוד יותר חשוב לדור הבא של המחשוב, שיהיה מבוסס על אופטיקה במקום אלקטרוניקה, טרנזיסטורים אופטיים,
מחשוב אופטי, זה חשוב מאוד לנושאים האלה, וזה מה שבעצם דוחף את המחקר. ברגע שאתה צריך להתעסק עם אלמנטים של החומר, המת החומר הזה, בגדלים ננומטרים, אז יש הבדל גדול מאוד אם זה 500 ננומטר או 100 ננומטר או 50 ננומטר. זה קושי טכנולוגי משמעותי. יש איזו קבוצה באחת מהאוניברסיטאות בסין, שטוענת שעל ידי משחק עם החומרים האלה, לא רק שאפשר להעלים אובייקט, אלא אפשר לגרום לו להיראות אחרת ממה שהוא. והכותרת של המאמר שלהם הייתה לגרום לתפוח לראות כמו בננה. יש טכנולוגיה צבאית, הזכרתי את זה קודם, שנקראת סטלט, חמקנות, מטוסים חמקניים, שהם בעצם בלתי נראים, אבל לא לאור בצבע מסוים, אלא למקם, שזה קרוב למיקרוגל. כל התחום הזה של העלמה מגלים אלקטרומגנטיים, שהאור הוא חלק מהם, בואו נשים דגש על המילה גלים. תופעות גליות זה לא רק הספקטרום האלקטרומגנטי, גם קול זה גלים, גם גלי ים זה גלים, יש כל מיני גלים. אז באופן עקרוני, מבחינה פיזיקלית, את העלמה הזאת אפשר לממש בתופעות גליות אחרות. אז יש היום תחום שנקרא אקוסטיק קלוקינג, להעלים אובייקטים באופן אקוסטי, לגרום לאובייקטים שלא, שאי אפשרי, למשל צוללות, שהסונר לא יוכל לראות אותם. על ידי שימוש בחומרים מסוימים, לאו דווקא חומרים שראיתי קודם, אפשר יהיה להגן על מבנים או חופים מפני גלי צונמי. אז מתי יהיו לנו גלימות העלמות? כן, השאלה מתבקשת. בעוד שנה, שנתיים, 100 שנה, אז אני מצטט את התשובה של דיוויד סמית, זה קטע מרעיון איתו, הוא אומר, העיתונאים כל הזמן מבלבלים את המוח. באים, שואלים אותך, רוצים מספרים, מתי בדיוק? כמה חודשים, כמה שנים, ואז הם מתנדדים ולוחצים, עד שבסוף אתה נשבר ואתה אומר להם, אולי 15 שנה. ואז יש כותרת בעיתון, 15 שנה עד הגלימה של הארי פוטר. מיצ'ו קאקו, שמחלק למעשה כל מיני טכנולוגיות עתידיות, שאנחנו מכירים חלק גדול מתחום המדע הבדיוני, מחלק אותה לכמה סוגים, שהם בדרגות שונות של impossibility. הקטגוריה של גלימת ההיעלמות, היא נכנסת אותו בקטגוריה הראשונה, של הדברים שהם קרובים לאפשרות. וזה ציטוט מהספר. בתוך כמה עשרות שנים, או לפחות במאה הזאת, במאה ה-21, צורה מסוימת של invisibility תהפוך לדבר שכיח.